כן, קצת עייף. שזה חצי נפגעת, סך הכל. לא, לא יודע אם יש לך עם זה בעיה. זה פשוט שבע. צריכים להיות משאים לי. צריכים? אה, סליחה. צריכים משאים, לא באינטרנט. לא, נתון לא הייתה זה. יש לי שבת נסה, בקשה אני אגיד. אתה עושה את השבוע או משלחה? בלי, אבל אני מעביר לו את זה. לא, אין בעיה, כשבוע, אני פשוט... חוץ משתיק, מה אתה חוזר לך? לא, אני אמרה שבוע, אמרה שבוע, אמרה שבוע, אמרה שבוע. איזה כיוון אתה עובד? אני אוהב את זה. שתהיה, כמו שאתה תגיד לי, תרחיד, איזה אזורים, אני רוצה להגיד לך. אני לא Okay.